שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין דגים בתנור על מצע ירקות. המצרכים הם דגים שלמים נקיים ושטופים, 2 בצל, לימון 1, 2 עגבניות ועוד עגבנייה לשים על הדג, צרור כוסברה, כ-12 שיני שום, מים פושרים, 2 כפות שמן, חצי כפית מלח, חצי כפית קורקום, כפית פפריקה מתוקה, רבע כפית כמון. אופן ההכנה: אני שוטפת את העגבניות וחותכת לפרוסות. שמה בקערה ומניחה בצד. אני חותכת גם את הבצל וגם את הלימון. בעלי השף אברהם יפרח עוזר בהכנות לחג. הוא חורץ חריצים בדג משני הצדדים. הוא שם את הדגים בקערה, שם מלח על הדגים, הוא מעשה עם הידיים, מבפנים ומבחוץ. הוא מניח בצד לחצי שעה. לאחר חצי שעה הוא שוטף היטב את הדגים ומניח במסננת. אני לוקחת תבנית גדולה, מרטיבה אותה במים, לוקחת 2 ניירות אפייה, מרטיבה במים ומניחה בתבנית. אני מפזרת את הבצל בתבנית. אני מפזרת את העגבניות מעל הבצל. אני מפרידה את עלי הכוסברה ומפזרת בתבנית. אני מפזרת את שיני השום בתבנית. אני מפזרת את הלימון בתבנית. אני שמה בקערה את המים הפושרים, את השמן, את הפפריקה המתוקה, את הכמון, את המלח והקורקום, ומערבבת היטב. אני טובלת את הדגים ברוטב, מבפנים ומבחוץ.
ומניחה את הקערה בצד לחצי שעה או יותר. ככל שיותר זמן, יותר טעים. אני שוב טובלת את הדגים ברוטב ומניחה בתבנית מעל כל הירקות. אני יוצקת את הרוטב מעל הדגים. את שאר הרוטב אני יוצקת לתבנית. חתכתי עוד עגבנייה כדי לשים על הדג. אני מרטיבה נייר אפייה ומכסה את התבנית. סע לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כחצי שעה. לאחר כחצי שעה אני מוציאה את הנייר אפייה וממשיכה לאפות עוד כחצי שעה. כל דג יש לו זמן שונה. תבדקו שהדג רך ומבושל. והמנה שלי מוכנה. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.